שלום לכולם, אתם איתנו כאן בערוץ טוב, בשידור חי, שאנחנו כמו כהרגלנו נעשה אותו גם קצת תוסס. יש לנו היום אורח מאוד מיוחד, דוקטור פיני יחזקאלי, ניצב משנה בדימוס. פיני, הסתכל אליי, פיני, שלום, ברוך הבא. שלום רב. אני המצלמה שלך. כבוד הוא לי. ברוך הבא, ואנחנו שמחים שאתה כאן. אנחנו נעסוק היום, חברים, בהרבה מאוד נושאים, גם בנושאי משטרה, מפכ"ל ושר, גם בנושא מצרים, שמסתבר שהיא מדינה מחומשת היטב, ולא כל כך כנראה בתמימות. אנחנו נעסוק בעוד נושאים מאוד מאוד מעניינים, החיסול של מוחמד דף, ועוד ועוד מרואיינים מאוד מאוד מיוחדים. היו איתנו לפני שנמשיך. חברים, היחידה של ערוץ טוב, היא כבר בנויה, היא כבר פועלת, מפגשים פעם בחודש, המפגש הקרוב עם אליהו יוסיאן. מי שעדיין לא יצטרף ליחידה, זה הזמן להיות מיקירי ערוץ טוב, להתחבר למועדון הזה, לאפשר לכם, לנו, לדבר, לראיין אפילו, לשאול, להעלות נושאים. ושימו לב, ערוץ טוב בחודש התשיעי, שלישי רביעי לספטמבר, ערוץ טוב מרים לאוויר נופש. נופש, כן, בשלישי רביעי ספטמבר, וחברי היחידה יזכו גם כן להנחה מיוחדת בנופש הזה. בקיצור, חברים, אם עדיין לא הצטרפתם ליחידה, זה הזמן. כמו כן, פה מתחת לנגן, הקישור לתמוך בערוץ טוב, זה חופש הביטוי שלכם, שלנו, המהפכה התקשורתית במדינת ישראל, ואתם איתנו, וזה חשוב, לייקים מתחת לשידור, כי הלייקים, כיוון שהפלטפורמה היא יוטיוב, כל לייק שלכם בעצם גורם להפצה של השידור, וכך עוד אנשים יוכלו ליהנות מהשידורים של ערוץ טוב. פיני, יש לנו כל כך הרבה נושאים היום. בוא נתחיל עם המשטרה, אתה הרי ניצב משנה בדימוס. כשהתחילה הדרך חשבנו שבן גביר מצליח להסתדר יפה עם המפכ"ל, ואולי יש פה, ניסו להאשים את קובי שבתאי שהוא בעצם איש של בן גביר וכן הלאה. בסיומת, בפינאלי מה שנקרא, אם לוקחים את שתי הקצוות, לא נשאר שום ספקות שהחבר'ה האלה לא הסתדרו ביניהם ביחד. זה לא היה נראה כרומן בסופו של דבר. מי זה חשבנו? אני אף פעם לא חשבתי. בדברי ימי השרים, שרי המשטרה והמפכ"לים, אני זוכר רק מקרה אחד שבו שר חי עם מפכ"ל בשלום, ובכל היתר היו ריבים. זה ריב מובנה שנובע מהעובדה שלשר אין סמכויות בפקודת המשטרה. הרקע הוא היסטורי. בן גוריון לא היה דמוקרט גדול, הוא נאלץ לעשות דמוקרטיה כי הסוכנות היהודית הייתה סוג של דמוקרטיה, וכמות הפלגים, ואנחנו רואים את זה גם היום, בתוך הישראלים והיהודים היא עצומה, אין מנוס מלעשות דמוקרטיה, אבל הוא נהג בדרך מזרח אירופאית, הוא מינה כמפכ"ל אדם שלא מבין כלום במשטרה, אבל הוא היה פקיד בהסתדרות, איש אמונו, והיה לו איש קשר למשטרה, כך הוא יכול לסגור היה דברים, וכיוון שהשר הבין במשטרה והוא לא רצה שינבור לו, הוא פשוט יצר פקודת משטרה שבה הסמכות היחידה שיש לשר זה לשאול בבוקר מה שלומך המפכ"ל, ולחתום על מה שהמפכ"ל מביא לו לחתום. זה המצב. מאז שרים ניסו להתמרד, אגב, היה מרד באותה תקופה, המנכ"ל של בכור שטרית ציזיק, עמד על רגליו ועשה בלגן ונאלץ להתפטר מפני שבן גוריון היה נחוש. אגב, בנו של בן גוריון טופח על ידי שר להחליפו. הוא היה סגן המפכ"ל ומפקד מחוז תל אביב. הוא קיבל כמויות שוטרים שונות מיתר המחוזות ואמצעים שונים מיתר המחוזות. ורק בגלל אירוע של שחיתות שבו הוא הסתבך בתיק שחיתות גדול, הוא נאלץ לפרוש מהמשטרה, והחלום הגדול שבו המפכ"ל יהיה בנו של ראש הממשלה נגוז, אבל המצב שבו לשר לביטחון פנים אין מה לעשות בתחום ביטחון הפנים, נשאר חי וקיים. אתה יודע, זה מזכיר לי שלמעשה המפקד העליון של צה"ל זה הממשלה. כלומר, כל ניסיונות להגיד שאם הממשלה מתערבת בצבא, זה פוליטיזציה של הצבא, זה ניצול של בורות ציבורית. כלומר, אחד השיעורים החשובים בדמוקרטיה זה להבין שצבא לא יכול להיות עצמאי ולשלוט, כי אז זה לא דמוקרטיה. כן, דמוקרטיה, רק רגע, דמוקרטיה זה ממשלה ששולטת, נבחרי ציבור ששולטים על הצבא. כשאנחנו הולכים למשטרה, בעצם שמנסים לטעון שאם השר יוכל לחלק הוראות למפכ"ל, זו פוליטיזציה של המשטרה. האם זו אותה טעות או שפה זה שונה? טוב, המצב החוקי שונה.
מרגע שהמצב החוקי שונה, ואין יכולת להגיד למפכ"ל מה לעשות, הסמכויות שלו הן סטטוטוריות, אז השר לא יכול. בן גביר פשוט נקט בשיטה לא נכונה. הוא ניסה לשנות את פקודת המשטרה. שרים לפניו, למשל צחי הנגבי, היה מפכ"ל על. הוא שלט במשטרה. למה? כי הוא הוא נכנס לפוליטיקה המשטרתית, והוא ידע ליצור מנופי כוח, והוא ידע ליצור השפעה, ובדרך כזו או אחרת, כל מה שהוא רצה הוא הוציא מהמשטרה. יש שרים שלא הצליחו. ובן גביר הלך ישר למקומות שהוא מכיר, דרך הפנס. הלך מתחת לפנס, מצא את פקודת המשטרה, אמר אני אשנה אותה. ההנחה שלו הייתה שיתנו לו לשנות אותה. למה שיתנו לו לשנות אותה? ואז נוצר מצב שאם המפכ"ל הוא חלק מהגוורדיה, נכון? הצהיר שהוא נשמע לבית המשפט העליון, אז השר יכול לברבר כאוות נפשו, ואין לו סמכויות ואין לו יכולת, וכך היה גם. אז כמה, אתה אומר בעצם בן גביר עבד לא נכון, הוא היה צריך להיכנס לתוך המערכת ולבנות ככה, לתפור את הסמכות שלו דרך בחירי המשטרה, ובעצם הוא לא עשה את זה, נכנס... אמרתי לו את זה אישית. אמרת לו את זה? ביקש שאני אבוא ואגן על הרעיון בכנסת של שינוי פקודת המשטרה, והוא צודק, אבל הוא בן גביר. כן. אז הוא יכול לצדוק עד מחר. אני רוצה רגע אחד ללכת איתך, אוקיי, אז אני דווקא מסכים איתך שזה, ככל הנראה, הוא עשה טעות בטקטית בכל ההתנהלות שלו, אבל אני רוצה לשאול אותך, כלומר, אתה אומר באופן מובנה, אם היו נותנים לך עכשיו, כן, לשנות את פקודת המשטרה, כן, היית נותן את המפכ"ל תחת השר. אין משרד שבו, נכון, אז הצבא זה הממשלה, אז תכפיף לממשלה. אז הממשלה מנה את המפכ"ל, מרגע שהיא מנה אותו, היא לא יכולה להתערב בשיקוליו. ויכולה לפטר אותו. זה כל מה שהיא יכולה לעשות. אבל כל עוד הוא מתפקד, היא לא יכולה להתערב. וזה מצב אבסורדי. מפני שלשר יש אחריות, הרי היו ועדות שדרשו את ראשו של השר. ויש שרים ששילמו מחירים בוועדות שונות. ועדת אור נפסק שהשר יותר לא ישמש בתפקיד השר לביטחון הפנים, למשל. אז אם אני מקבל עונשים על זה שאני השר לביטחון פנים, המינימום שאני צריך לקבל זה גם אחריות. מה אתה אומר לאנשי קפלן לדוגמה, אנשי המחאה, שאומרים לך אם השר יוכל לחלק הוראות למפכ"ל, אז אולי מה שהוא יעשה, הוא ימנע את ההפגנות של המחאה ויאפשר את הפגנות הימין, בשעה שהמציאות היא כרגע בדיוק הפוכה, כן? כלומר, היחס שמפגיני קפלן מקבלים, זה כפפות של משי, לעומת מפגינים חרדים או מפגיני ימין וכן הלאה. השאלה היא עוד פעם, האם אין סכנה שכששר יכול לחלק הוראות למפכ"ל, אולי הוא יטה את האכיפה לדעות הפוליטיות שלו? תמיד יש סכנה, אבל זה בדיוק העניין. למה נבחר שר פוליטי? הרי החיים הם חיים פוליטיים. הוא נבחר כדי להורות למשטרה, לתת לה הדגשים בכיוונים הפוליטיים שבגינם הוא נבחר. הוא לא נבחר סתם. לא, אבל צריך להיות שוויון. שוויון באכיפה צריך להיות. כרגע זה הפוך. אלה עקרונות מקצועיים שהמפכ"ל אמון עליהם. אבל לבוא, זה ברור. אז יש שוויון באכיפה עכשיו? לא. נו, ודאי שלא, מפני שאנחנו חיים בעולם פוליטי, זה חוזר חזרה לעניין. וזה לא משנה מה נגיד, זה לא... ראה מפקד מחוז תל אביב, שעוד ירד לאיילון בראש כן, אבל מפקד מחוז תל אביב לא היה איש מחאה. הוא היה איש מקצועי, זו הייתה ברירה יחידה שהייתה בידיו. וזה מה שאתה אומר, אתה בעצם אומר, חברים, אם אתם חושבים פוליטיקה, גם מפקד מחוז יכול להיות איש פוליטי, להתנהג באופן פוליטי. אבל במקרה הזה הוא התנהג מקצועית, וצבעו אותו בצבעים פוליטיים, והעיפו אותו בטיפשות רבה, מסיבות פוליטיות, ומה קרה? סוף סוף המחאה יכולה הייתה להשתמש בסלוגן המשטרה של בן גביר. אני מזכיר לך שכל עוד עמי אשד לא נפל לפח, ולא נתן להם את היכולת להגיד, המשטרה של בן גביר, הם לקחו את המשמר הלאומי שטרם היה, עשו תחפושת של אנשים שהולכים בתסך, וקראו לה, הלבישו אותם ואמרו, זאת המשטרה של בן גביר, המשמר הלאומי שלא קם. ואז מרגע שהמשטרה שיחקה את המשחק, והוסרו המסכות, והתחילה אכיפה, באותו רגע המשטרה נהפכה המשטרה של בן גביר. למרות שעוד פעם, המשטרה איננה משטרה של בן גביר.
להפך, היא חלק מהזרוע הביצועית של הפרקליטות. היא ממלאה את רצון הפרקליטות. ובעולם פרוגרסיבי, לא רק בישראל, גם בארצות הברית, גם במדינות אירופה, המשטרה משמשת ככלי ביצוע פוליטי לפרוגרסיבים, להרחיק מתוכם תופעות ואנשים שהם לא רוצים להיכנס. אז כלומר, מה שאתה אומר זה, חברים, בסופו של דבר, איש פוליטי צריך להנהיג את המשטרה, כי זוהי דמוקרטיה, בוחרים נבחר ציבור, על מנת שהוא יעשה את הבחירות כלפי הארגון שתחתיו. אם, עוד פעם, כמו בצבא, אם המשטרה היא גוף במרכאות עצמאי, להפך, יש בזה סממנים אנטי-דמוקרטיים. כי למעשה, אם במשטרה יושבים אנשים שאינם נבחרים על ידי הציבור, והם מנהלים את המשטרה לפי הדעות הפוליטיות שלהם, ואני אומר לך, בצורה מאוד חותכת, בא אליי הרבה אנשים, אבל לאחרונה בא אליי יהודי אחד, אומר לי, תשמע, הם מדכאים אותנו הקטנים, ומאפשרים לקפלניסטים להפגין כרצונם, לחסום את איילון, אבל ברגע שזה מגיע לציבור החרדי, מכות שאי אפשר לתאר, ברגע שזה מגיע לציבור המתנחלים, אין שום כבוד, שום זכויות, שום דבר, חברת כנסת שפגעו בה, אני לא רוצה לדבר פה יותר מדי, אני לא רוצה להעריך בזה, זה דברים שהם מפורסמים וידועים, ואתה אומר, הסכנה הזאת יותר גדולה, ובסופו של דבר חייבים שאיש פוליטי נבחר ציבור ינהיג את המשטרה. תגיד לי משהו, אתה כרגע לא רואה את התיקון באופק, כמו שאני שומע אותך. לא יהיה תיקון. רגע, בלי ייאוש. יהיה תיקון רק... בוא נסכם, בלי ייאוש, כן. לא, אני ממש לא מיואש. יהיה תיקון רק, תראה, זה מערכת מורכבת, יש בה מאבקי עוצמה. ברגע זה העוצמה המוחלטת, בגלל טיפשות ממשלת הימין, את זה צריך לומר. בגלל טיפשות ממשלת הימין, העוצמה היום של בית המשפט היא מוחלטת. והעוצמה של הפרקליטות היא מוחלטת, וראש הממשלה שיש לו סמכות ואין לו אחריות, זה היועצת המשפטית לממשלה. זה המצב הנוהג היום במדינת ישראל. נורא. במצב הזה מה אתה רוצה? במצב כזה העוצמה מצויה בידי בעלי העוצמה, ועוצמה משמעה היכולת שלי לגרום לך לעשות את רצוני, גם אם לא בא לך, ואפילו אם זה מנוגד לאינטרסים הבסיסיים שלך. אני רוצה לעבור איתך למפכ"ל החדש, אבל לפני שנעבור לשם ככה, בקצרה, למה המשמר הלאומי בעצם לא קם? האם זה היה משנה אולי את התמונה בדרום? יכול מאוד להיות שכן. יכול מאוד להיות שכן. אם היו כוחות בכוננות והייתה הבנה, ובמשטרה בניגוד לצבא, לפחות בדרגי השטח של המחוז ומטה, יש הבנה. מה קורה? הגופים האלה היו מוכנים להגיב בחג, בוודאי, הרבה יותר טוב מהמשטרה. בעובדה, מפקד מחוז עם שני ג'ובניקים מתחנות משטרה, שלא ירו כבר 30 שנה, עמדו על הכביש וחסמו בגופם את המעבר של הנוח'בות צפונה לכיוון גוש דן. אז למה המשמר הלאומי לא קם עדיין? למה לא קם? פוליטיקה? כי הוא נהפך המשטרה של בן גביר. תראה, לא יעזור כלום. קרקסו את הממשלה הזאת, בוא נשים את זה על השולחן. קרקסו את הממשלה הזאת. היא לא, הממשלה קרקסה את עצמה בכל הכבוד. למה אתה אומר ככה? תראה, נתניהו כמה? 15 שנה ראש ממשלה? כן. אף פעם לא עניין אותו צבא. תמיד הוא השאיר לשר הביטחון, תמיד הוא השאיר למומחים, אף פעם לא עניין אותו. לא שלא עניין אותו, היה ממושמע. הוא היה ממושמע, הוא הלך אחריהם. ראש ממשלה הוא לא ממושמע, ראש ממשלה הוא מנהיג. ויש אנשים שעובדים תחתיו, כמו ראש השב"כ, כמו ראש המוסד. כן. אם אתה לא מבהיר להם שהם עובדים תחתיך, כן, זה נכון. אחרי 15 שנה אתה לא יכול לבוא בטענות. אם אמא 15 שנה לא שואל את הבן שלה באיזה שעה אתה מגיע, היא לא יכולה להתעורר כשהוא בן 30 ולשאול אותו למה לא הגעת הביתה עד חצות. כן. אז זה חלק מהעניין. חוסר היכולת להבין איך מושלים ולמה מושלים, זה חלק מההתבגרות שהימין עושה עכשיו. הוא מתבגר. כותב לנו פה מישהו שמכנה את עצמו KKK, וזו עוד פעם ההזדמנות לבקש מכם חברים, תרשמו לפחות שם פרטי. משה, יעקב, גיא, לא יודע, תרשמו שם פרטי, מה אני עכשיו אומר? KKK זה שם טוב. כן, כן, בוודאי. אז הוא כותב ככה, משטרה שמתעסקת שנים רק באזרחים הנוחים, ולא בפשיעה האמיתית של הערבים, בתור תושב מלוד, הטבח שלנו כבר פה מעבר לדלת, חס ושלום, מזכיר לי את המערכון של הגשש, כן, שעובר לו שם איזה עולם תחתון, אבל הוא תופס איזה אזרח שדיבר אליו לא יפה. תגיד, אני רוצה לעבור איתך למפכ"ל החדש. יש מצב שהמפכ"ל החדש יהיה מסוגל לשנות את המצב המטורף הזה? לא. והוא גם לא ישנה.
ואם הוא יתמנה, מן הסתם, תראה. למה? כי אתה מכיר את האיש, כי אתה חושב שהוא לא בנוי לזה, או כי המערכת לא תאפשר לו? קודם כל, אף אחד בכלל לא מנסה לגרום למנות את האיש הנכון למקום הנכון. מה אתה בודק את תואר המידות שלו? אתה יודע, בצבא האינדונזי, עד שנת 2021, אם היית בחורה והיית רוצה להתגייס, היה לך, היית צריך להוכיח סוג אחד של כישורים. היית צריך להיות בתולה. היית צריך לעבור מבחן בתולים, ואם אתה בתולה, מעד אוגוסט 2021, יכולת להתגייס לצבא האינדונזי. זה מה שאנחנו עושים למפכ"לים שלנו. מה אנחנו בודקים? את תואר המידות שלהם. מי יכול להשתלט על נבלות? בן אדם ישר שלא מוציא מילה שקר מהפה? אני מכיר שני אנשים שהיו יכולים לשנות את המשטרה וגם התכוונו לכך. אני מוכרח רק לומר, לפני שתמשיך, אני מוכרח לומר רק שהעיקרון שאתה מעלה פה הוא עיקרון מאוד מפורסם בצמרת עולם העסקים בחברות הענק. ברור. ממש אומרים את זה ומדברים על זה וממנים אנשים בהתאם לסטנדרט הזה שאתה אומר פה. כן, תמשיך בבקשה. לפחות בתיאוריה. כן, אבל זה העיקרון, זה החשיבה. אבל פה לא. אז התחלת להגיד, שני דברים, כן, אחד. לגבי, סליחה, סליחה. אנחנו בעצם שואלים על המפכ"ל החדש, אתה אומר למה בוחרים כל פעם בן אדם טוהר המידות כדי שיעבור את ועדת המינויים. שניים אני מכיר ב-25 השנים האחרונות שהיו יכולים לשנות את המשטרה ויודעים מה צריך לעשות. האחד זה אורי בר-לב. השני נפטר והלך לא מזמן יעקב גנות. שניהם מפקדי מחוזות מצטיינים, שניהם יכולים היו להיות מפכ"לים מצטיינים, אף אחד מהם לא היה עובר את הוועדה. אבל אחרי שלא עבר והיו סיבוכים, יעקב גנות התמנה לנציב שירות בתי הסוהר, ויצר מהפכה בנציבות השירות, והפך אותה לארגון כליאה לאומי. אז אפשר רק לנחש מה הוא היה עושה עם משטרת ישראל אם הייתה לו בידיים. אבל שני אלה לא עוברים את הבעיה. למה? כי הם לא עוברים את מבחן הבתולים של הצבא האינדונזי. מה שצריך לבדוק זה האם בן אדם, איזה כישורים דרושים למנהל ברגע זה, ומי מתאים, ולא האם היה לו, האם הוא גנב אופניים כשהוא היה קטן, או שהוא הסתבך ומילה בריכה מתנפחת בתאריך כזה, או שהוא בנה בילה בלי רישיון. ושוב, טהרנות יתר מבית מדרשו של אהרון ברק. לא רק טהרנות יתר, כשעושים את זה אנשים מהפרקליטות ובודקים אותם, אז סוגרים להם את התיקים. אז היא יכולה תובעת לתבוע אדם על כל מיני סיפורים שלעצמה יסגרו אותם. אין פה הרי אכיפה שוויונית ואין כללים ברורים מה עושים ומה לא עושים. אלה שיכולים דופקים את אלה שלא יכולים. ולכן אתה יוצר סיטואציה שבה אתה בודק את בתוליו של האיש, האם הוא ראוי להיכנס. ולא יכולותיו הביצועיות, זה מה שאתה אומר בעצם. נכון. וזה גם מקום שבו חלילה, אני לא אומר שזה קרה. אבל אני מזכיר לך ששני מפכ"לים בעבר שינו את אורם. רוני אלשיך, הוא היה איש של נתניהו, כך ירדו עליו שנה, ואז הוא הלך לעובדה, ושינה את אורו ונהפך לחוקר מספר אחד של תיקי נתניהו, שקרא כל מילה בתיקי נתניהו. והשני זה ידידנו קובי שבתאי, שהתחיל כאיש של מונה על ידי שר מהליכוד, אוחנה, שגם סיפר לנו שעוד חצי שנה תהיה לנו משטרה שונה לגמרי. כן? ואחרי חצי שנה כבר היינו אחרי אירועי תשפ"א. פיני, בוא נסגור את הנושא הזה במשפט אחד שלך. תן לנו את הנקודה העיקרית, איך אנחנו באמת כן נצליח לבצע את השינוי. האם זה רק הדבר הזה של סוף סוף להביא בן אדם שיהיה מסוגל לבצע את זה? מה הנקודה העיקרית שצריך קצת תקווה, אתה מבין? אנחנו לא יכולים לדכא את הצופים שלנו, הכל אבוד, משטרה דפוקה, אין מה לעשות. אפשר לראות איך הימין מצליח באירופה. מי מצליח באירופה? אלה שלבושים כמו האליטה, מדברים כמו האליטה, לא רצים כל הזמן למיקרופונים ולבייסים שלהם, כן. מראים כלפי חוץ שטובת כולם לעיניהם, ומתחת לרדאר פועלים ללא לאות ונכון, לטובת האינטרסים הנכונים הלאומיים שבשבילם הם נבחרו.
ופה אתה בעצם אומר לנו, חברים, אנחנו צריכים אנשים הרבה יותר מוכשרים, אנשים שיודעים לעבוד, וכרגע זה לא המצב. שרץ לכל מיקרופון, ולהכניס אותו לוועדות סגורות, משם הוא מדליף, ולצפות אחרי זה שמישהו... טוב, בוא לא נרד עליו יותר מדי. סליחה, אבל הוא מואשם על ידי מערכת הביטחון. אתה לא יכול להגיד, אתה יודע שהוא מדליף, בוא. זה לא משנה אם הוא מדליף או לא מדליף. כן. משנה הנרטיב. אבל זה לא משנה, מה שאתה אומר זה היכולת, צריך אנשים שיודעים להתנהל בתוך המערכות האלה ולהוליך אותם למקום הנכון, זה בעצם מה שאתה אומר. תראה את ראש ממשלת איטליה. היא נראית כמו כולנו, כמו אנשים רגילים, לא השוורצחאי האלה שבאו מהערים והגבעות. כן. היא מדהימה. היא מדהימה, והיא פועלת נכון, והיא מצליחה לעשות את זה. ועדיין באיטליה יגידו לך, הרבה מאוד אנשים שלא הצביעו לה, יצביעו לה היום. כן, היא מדהימה, אין ספק. עורמה, תחבולה וכבוד לתפקיד. כן. אם אין את זה... כן, אבל באמת המסר שלך הוא, חברים, אנחנו חייבים להעלות למקומות האלה אנשים באיכות הרבה יותר גבוהה ממה שיש לנו היום. היחידה זה מקום שמיועד לכם, הצופים והצופות שלנו, ערוץ טוב, המסורים, המחוברים, אלה שרוצים, המשפחה שלנו, אבל חשוב מזה, אלה שרוצים לא רק לשמוע, כמו שעושים בכל הערוצים האחרים, אלא גם להישמע, להשתתף איתנו באופן פעיל בשיח, להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים, כל הדברים האלה נגישים, מפתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. הקישור להצטרפות נמצא כאן ממש למטה.